מזל טוב לך, בני היקר. אתה היום כבר בן 3 שנים. הגענו לכבודך כולנו יחד, שיהיה לך היום רק טוב ונעים. הגיע הזמן שלך להיפתח לעולם, ואת הכוח שבך קיים תגלה לכולם. ולכן היום נגזור לך קצת מסערות ראשך. הגענו לכבודך היום שמחים, לציון של רבי שמעון צדיק קדוש בהר מירון, להעלות אותך לקודש קודשים. כל עת נקרא אורלה 3 שנים, ולא אוכלים מפירותיו. ובשנתו הרביעית קודש הילולים לשם כל פירותיו. עולים איתם לירושלים הקדושה, לאוכלם שם בקדושה. וכמו העץ כך גם אתה, עלינו לכבודך ליהנות מפירותיך. ולכן היום נגזור לך קצת מסערות ראשך. הגענו לכבודך היום שמחים, לציון של רבי שמעון צדיק קדוש בהר מירון, להעלות אותך לקודש קודשים. יברך אדוני וישמרך, שתזכה לעובדו כל הזמן, מיום ליום עלה בקודש. המון שמחה, בריאות ואושר, נחת רוח להורים. ממש היה לי את העונג לשיר לך כל כך הרבה שירים, שיהיו לך תמיד חיים טובים.